אוקיי, היום אני אראה לכם מספר טוויקים מסידיה שהכי טובים בארץ כרגע. אוקיי, אז בואו נתחיל. לטוויק הראשון קוראים לו אקטיבייטור. אקטיבייטור מאפשר לנו להיכנס לקיצורי דרך, לאפליקציות בקיצורי דרך. נעבור לטוויק הבא, שמו אנדרואיד לוק XT. אנדרואיד לוק XT הוא מאפשר לנו, הנה תראו, לעשות מצב נעילה כמו אצל אנדרואיד. הנה רואים? כמו אצל אנדרואיד. נעבור לטוויק הבא, שמו ברל. ברל מאפשר לנו להעביר עמודים בצורה יפה יותר. הנה תראו, יש מלא סוגים, כל אחד מה שהוא אוהב. נעבור לטוויק הבא, קוראים לו קלאסיק דוק. קלאסיק דוק, רואים בדוק שלי? יש כזה כמו אצל iOS 7, סוג של מדף כזה. וב-iOS 7 אין את זה. אוקיי. אז נעבור לטוויק הבא, קוראים לו קולור קיבורד. קולור קייבורד מאפשר לנו לשים תמונת רקע וצבע למקלדת. אני שמתי כזאתי, הכי יפה. לדעתי. אוקיי, נעבור לטוויק הבא, שמו דיספליי רקורדר. דיספליי רקורדר זה תוכנה להקלטת מסך. מאוד טובה, זה מה שאני משתמש בה עכשיו. אוקיי, נעבור לטוויק הבא, שמו פאנסי. פאנסי הוא מאפשר לשים, הנה תראו, צבעים פה, בזה שאני מורד למטה ורמקול. אוקיי, נעבור לטוויק הבא, שמו 5 קולום SB. הטוויק הזה מאפשר לנו, הנה תראו, בדרך כלל באייפון יש 4 אפליקציות בעמוד, ואצלי יש 5, כי התקנתי את זה. אוקיי, אז נעבור לטוויק הבא, זה יפה דווקא. נעבור לטוויק הבא, שמו פולדר אננסר. פולדר אננסר הוא מאפשר לנו לעשות תיקייה בתוך תיקייה. הנה רואים כמו זאת למשל. הנה תראו, הנה עשיתי עוד תיקייה, בזה עוד תיקייה. אפשר לעשות מלא כאלה עד שזה לא יתקע את האייפון. אם זה בכלל יתקע, אף פעם לא ניסיתי וגם לא בא לי לנסות. אוקיי, אז נעבור לטוויק הבא, שמו אייקון בונוס, משהו כזה. אייקון בונוס הזה, הוא מקפיץ את האפליקציות. רק בדוק. רגע, תראו. הנה ראיתם? אפקיק שלי הרגע עשה סלטה. ושנייה עוד, הנה, הוויל פאפר שלי, הנה ראיתם? קופץ, והאפסטור מתגלגל. הסוג של. יפה דווקא. אינפיני דוק הוא מאפשר לנו לעשות פה דוקים כאלה כמה שבא לכם. כתוב כאן עד 10, אבל אפשר לעשות כאן כמה שבא לכם. מי שלא אוהב עמודים יכול לעשות כאלה. אוקיי, אז נעבור לטוויק הבא, שמו קיל בקגראונד. זה תוכנה מאוד מגניבה ומאוד נוחה. נגיד אם יש לכם מלא כאלה, אתם פשוט לוחצים משני הצדדים, יש כזה גולגולת. אתם פשוט לוחצים על זה וזה הורג הכל וזהו. הנה רואים? אין כלום. אוקיי. אז נעבור לטוויק הבא. קוראים לו, נעבור לטוויק הבא, קוראים לו לוקל אפסטור. לוקל אפסטור בעצם נותן לעשות צ'יטים למשחקים. הנה אתם מפעילים את שני אלה והנה כל המשחקים שיש לי פה הם בצ'יטים. סוקר, סאבווי. יש לנו קצת זמן, אז אני לא רוצה להדגים לכם. לא כל כך בא לי בעצם. גם בקנדי קראש אני בשלב 900 ובזומבי סיימתי אותו כבר. אוקיי, נעבור לטוויק הבא, קוראים לו לוק סטרין טול. הוא מאפשר לנו במצב נעילה לכתוב מה שבא לכם. לדוגמה, אני כתבתי סכנת החלקה, רואים? הכי מגניב כזה. אוקיי, אז נעבור לטוויק הבא, קוראים לו מאסקס.
מאסקס הוא מאפשר לעשות את האייקונים בצורות. למשל אני אעשה עכשיו Windows. הנה תראו. חכו. רגע, זה בעצמו כזה. הנה, ראיתם איך הוא מתחלף? טוב, אני כרגע אשאיר ככה. אין לי כוח לשנות. אוקיי, נעבור לטוויק הבא, שמו ווינטרבורד. ווינטרבורד הוא מאפשר לנו לעשות האייקונים בצורה יפה יותר. ולא להתבלבל בין מאסקס לווינטרבורד. ווינטרבורד הוא עושה את האייקונים יותר יפים, ומאסקס הוא עושה את האייקונים בצורות. נעבור לטוויק הבא, זפלין. זפלין, אני מאוד אוהב את התוכנה הזאת. אתם רואים למעלה, ליד הווי-פיי, כתוב שם באיזה חברות אתם, נגיד אורנג', פלאפון, כאלה, אפשר לשים, ואני שמתי שם, איך שלא קוראים לזה? לוגו כזה. אפשר לשים אדידס, אייר ג'ורדן, הכל. אתם פשוט אנגלברטס, אפל. אני הכי אוהב את זה, זה הכי מגניב כזה. ואפשר גם לעשות טקסט. הנה נגיד בוריס סייב. הנה כתוב שם בוריס, אבל לא בא לי. נוותר על זה, לא בא לי. אז הנה אני רוצה את זה. אוקיי, עד היום תודה תודה על זה שצפיתם. ושוב תודה. לא לשכוח, תנו לייק. ביי.